ובסוף כאילו הגעתי לכלום. אז דרך זה אני יכול להגיע שהכל אותו דבר בסופו של דבר. זאת אומרת, אם זה היד הזאת, אם זה היד הזאת, בסדר, זה יד, זה שתי ידיים. אבל היד הזאת, זה כאילו הגוף הזה, והגוף הזה זה המהות הזאת. לא, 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 לא. ואז הכל אותו דבר. לא רק זה, לא רק זה, תקשיב, תקשיב. ואז הכיסא הזה אותו דבר, והשולחן אותו דבר, והכל אותו דבר. אתה מסוגל להוכיח לי שזה כלום הכיסא הזה? נגיד שכן. נגיד. אם אתה מסוגל להוכיח לי שזה כלום, איך אתה מסביר שיש פה כיסא? אני מסביר לך. איך מכלום נהיה משהו? יש בדבר הזה פה משהו, הדבר הזה שמבדיל. הדבר הזה ש... מבדיל, יוצר את כל הקיום שלי, ואת אני שלי, ואת מה שאני רואה. אתה לא ענית לשאלה. איך מכלום נוצר משהו? איך מכלום? נוצר משהו. בגלל המוח. מה? בגלל הדבר הזה, שעושה את ההבדלה. אבל איך נוצר? איך מכלום נהיה משהו? כלום זה הפוך של משהו? אבל כלום זה הכל. בכלום יש הכל. זה אפשרי. סביב השאלה שלו לא מתחבד בעצם המקום זה בעצם מהמצון? שזה בכלל לא תלוי פה? לא, רגע, שנייה, אני לא הבנתי מה עכשיו את הכנסת. אני באתי להגיד שאם אתה תשאל את עצמך מה זה כיסא, אתה בסוף תשתכנע שזה גם כלום וגם כיסא. אז אם אתה תצליח להבין שזה גם כלום וגם כיסא, מה זה אז כיסא? אתה גם תוכל להגיד... כיסא זה הגדרה, אני חלטתי שלי, בהגדרה שלי שזה כיסא. הכיסא היה כאילו פעם כלום. זה כלום. לא, זה משהו. אבל גם זה גם האוויר והכלום זה משהו. תקשיב, תקשיב. זה גם כלום וגם זה משהו. זה צורה. זה צורה. אבל יש גם מהות. במהות אין צורה, נכון? נכון. עכשיו, מה זה מהות או צורה? זה צורה, ושהמהות שלו כלום. אבל אם המהות שלו זה כלום, איך יש צורה? לא יודע, זה מה שאני יכול להבין. איך יכול להיות שהמהות אחת, איך יכול להיות שהמהות אחת, יש הרבה צורות שונות. כל הצורות, המהות שלהן היא כלום. אבל איך יכול להיות שמכלום אחד נהיה הרבה דברים שונים? זה הגדרות. לא, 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 לא. איך נהיה? זה כאילו היש והאין, אנחנו עודפים, זה כזה יש, זה צורה, אין זה צורה, והמקיף שלהם זה צורה, אם אתה רוצה... מה צורות? מה צורות? עכשיו אני לוקח צבע ירוק, אני יכול לעשות... אם אני לוקח עכשיו צבע ירוק, ואני שופך על כל הרצפה, יכול להיות שפעם יצא צהוב, פעם אחת יצא, יכול פעם אחת אדום? לא. לא. אז איך יכול להיות שלקחו כלום, ועשו ממנו אלף צורות שונות? זה חומר אחד, איך מחומר אחד עשו אלף שונים? בסדר, כן. עכשיו בוא נסע... אנחנו אומרים אין כלום, ואנחנו אומרים יש. יש אין סופי, ויש יש אין סופי. תקשיב, אני מסביר לך את העניין. עכשיו, אם אתה מתעמק בשאלה הזאת, אם אתה מתעמק בשאלה הזאת, אתה בסוף משתכנע בדבר הכי לא הגיוני. אתה משתכנע שאין הבדל בין אלף צורות לבין צורה אחת. שזה גם לא אותו אחד וזה גם אותו אחד. ואם אתה משתכנע בזה, זאת אומרת, רק שנייה, אני הגעתי למשהו כזה, ואני אומר, רק שנייה, בוא אני לא אגיד שזה כיסא, בוא אני לא אגיד שזה מצלמה. אני אגיד, זה צורה וזה צורה. זה הכי קרוב שהגעתי. אתה רוצה משהו, תקשיב, תקשיב שנייה. כשאני אומר לך משהו, תנסה להבין מה אני אמרתי. אתה מנסה להסביר לי מה הבנת. תנסה להבין מה אמרתי שנייה. אני מסביר לך עוד פעם. הכיסא הזה, אם עכשיו אני אקח מיץ, כזה, שופך פה, יכול פתאום לצאת פה עץ דובדבנים? לא. יכול לצאת פה צבע טורקיז? לא. לצבע אחד. אם בסוף יש מהות אחת, אין יש צורות שונות, איך מחומר אחד עשו שונות, איך נוצר, איך זה אחד או שתיים, תחליט. תשובה, זה גם אחד וגם שתיים, אין הבדל בין אחד לשתיים. עכשיו, אם אתה תגיד, אני חייב להבין מה זה הכיסא, אתה בסוף תשתכנע שאין הבדל בין אחד לשתיים. וכשתשתכנע שאין הבדל בין אחד לשתיים, אז אתה תוכל להגיד, תקשיב, אין הבדל בין חי למת, ואני אומר לך שאני רוצה לחיות ולא למות. הבנת? אתה יכול לבוחר? מה? הוא כבר בוחר. אני אסביר עוד פעם. לא, אני לא רוצה להיכנס לבוחר. אתה יכול לעשות כאילו קאט, ואתה איזה כאילו סרטון קצר כזה שאנחנו... רק על זה מדברים? אני אסביר, כן. אז אנחנו עכשיו נעשה הפסקה.